סיפור עקדת יצחק בראשית פרק כף ב' כתבה ריקי זקן. והאלוקים ניסה את אברהם ואמר אלוקים לאברהם, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. בבוקר קם אברהם ויצא עם יצחק. הביט יצחק סביב, שאל את אביו, הנה האש והעצים והיעשה לעולה. ענה לו אברהם, אלוקים יראה את עשה. ויבואו אל המקום אשר אמר לו אלוקים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל לעצים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת, לשחוט את בנו. ויקרא אליו מלאך מן השמיים ויאמר, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה. כי אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך, ממני. אלוקים ברך אותם, ואברהם ויצחק הלכו משם.